בוא נראה מה זה ציפיות לאינפלציה משוק האג"ח. יש לנו שני סוגים של אגרות חוב שממשלה מנפיקה. אג"ח צמוד למדד ואג"ח שאינו צמוד למדד, אוקיי? אז יש לנו מצד אחד אג"ח צמוד למדד המחירים, ויש לנו אג"ח שנקרא שקלי שאינו צמוד. עכשיו, מה ההבדל בין שניהם? כשאני מסתכל על אג"ח צמוד למחירים, שיעור התשואה שלו, שיעור תשואה, הוא ריאלי. כלומר, בגלל שהוא מתחשב באינפלציה, זה נקרא שיעור תשואה ריאלי. מה זה אומר ריאלי? ריאלי שמוסיפים לו את שיעור האינפלציה, מה שלמדנו בנוסחת פישר. ומה זה אג"ח שקלי? זה נומינלי, שלא מוסיפים לו את האינפלציה. אז אג"ח שקלי, שיעור תשואה, הוא נומינלי. עכשיו, נניח שבבורסה יש אג"ח לשנה של הממשלה שהנפיקה צמוד למדד, ואם אתה קונה, אתה מקבל תשואה ריאלית 3%. כלומר, 3% ועוד אינפלציה. אז יש לנו אג"ח לשנה, אג"ח ממשלתי צמוד לשנה, נסחר בשיעור תשואה ריאלי של 3%. כלומר, אם אני מסתכל היום, אז עוד שנה אני מקבל 3% ועוד אינפלציה. זה המשמעות של האג"ח הזה. האג"ח השני, שנייה, רוצים לך עוד קצת? זה עדיין תרגיל 9 כאילו? או שזה כבר תרגיל? זה כבר, לא, זה עוד איזה נושא קטן שהוא, 9 כבר עשינו, שזה אג"ח צמוד, אג"ח. זה לא תרגיל 9. זה לא תרגיל 9, זה תוספת שהיא למעשה מסבירה קשרים של אג"ח עם נושא שלמדנו לפני, אוקיי? נוסחת פישר. אז יש לנו ככה, שיעור תשואה נומינלי, מה זה שיעור תשואה נומינלי? זה אג"ח, נגיד ממשלה מנפיקה אג"ח ממשלתי, שקלי לשנה, מסחר בתשואה נומינלית של 8%. אז זה 0.1, 8%, זה מה אני מקבל. כלומר, יש לכם שתי אפשרויות, או לקנות אג"ח שקלי ולקבל תשואה של 8% וזהו, בלי אינפלציה, או לקנות אג"ח צמוד ולקבל 3% פלוס אינפלציה. עכשיו, זה שיווי משקל, למה? כל אחד בוחר מה הוא רוצה. אז אם אני השוק, אם אני מגיע לשוק ואני בוחר 3%, או אם אני בוחר 8%, אני כאילו צריך להיות אדיש, למה? כי אם כולם חושבים שתהיה אינפלציה, מה הם היו עושים? קונים אג"ח צמוד. אם כולם היו חושבים שאינפלציה תהיה נמוכה או אפס, מה כולם היו קונים? אג"ח שקלי. אז כלומר, זה מבטא לנו שיווי משקל, מה שנקרא חוכמת ההמונים. אם שיווי משקל זה משנה משהו? כן, שיווי משקל זה אומר ציפיות נכונות למידע מסוים, אוקיי? למידע שקיים עכשיו בשוק. לא, נגיד סתם, שתיהן כולל האינפלציה שלנו מאוד אחוז, זה משנה משהו? מה נבחר? כן, לא, זה לא, זה לא משנה, זה רק אומר שיש לך תיאום ציפיות בינך, מה קנית למשל? קנית צמוד? אז בינך לבין מי שקנה שקלי יש תיאום ציפיות. איך זה בא לידי ביטוי? וזה מה שאני רוצה ללמד כאן. מה אני רוצה ללמד פה? אני רוצה ללמד איך באמצעות שוק אגרות החוב, בנק ישראל גוזר את ציפיות האינפלציה. איך הוא חושב, מה הציבור חושב שתהיה אינפלציה בעוד שנה. אז מה הוא אומר? אם זה ריבית נומינלית וזה ריבית ריאלית, אנחנו יודעים שלפי נוסחת פישר, אנחנו יכולים לגזור את שיעור האינפלציה. מה שיעור האינפלציה? פאי שווה ל-1 ועוד R, חלקי 1 ועוד R קטן, פחות 1 כפול 100, כאשר זה R גדול וזה R קטן ריאלי. אז אם אני מציב את זה פה,
פאי שווה ל-1.08 חלקי 1.03 פחות 1 כפול 100, אז מה אני מקבל? אני מקבל את שיעור האינפלציה הצפוי משוק איגרות החוב, שזה יוצא 1.08 וחלק ל-1.03, 4.85%. מה זה אומר? שהשוק צופה, מה זה השוק? השוק בכללותו צופה שהאינפלציה תהיה 4.85. למה? כי אם כולם היו חושבים שאינפלציה תהיה 30%, מה הם היו עושים? קונים אג"ח צמוד. היו קונים אג"ח צמוד, למה? כי הם היו אומרים, אם הולכת להיות אינפלציה, כדאי לנו להשקיע במשהו שמגן עלינו מפני עליית מחירים. לא, קונים צמוד. כי מה זה? אתה נותן הלוואה. אתה לא מקבל, אתה נותן. כשאתה נותן הלוואה, אתה רוצה להיות עם המקסימום. אז כאילו קניית אגב זה למעשה קבלה, זה מתן הלוואה, אתה נותן הלוואה. אז אם היו צופים שתהיה אינפלציה גבוהה, אז מי שנותן הלוואה הוא רוצה להיות מוגן, אז הוא רוצה אג"ח צמוד. אז כולם היו קונים אג"ח צמוד. מה קורה למחיר שלו? כשיש עודף ביקוש, המחיר עולה, מה קורה לתשואה? יורדת, כי זה הופכי, נכון? הביקוש עולה, המחיר עולה, תשואה יורדת. ואז התשואה של האג"ח הצמוד הייתה יורדת, ומצד שני, מה היו עושים עם האג"ח השקלי? אף אחד לא רוצה להחזיק אותו. למה? כי הוא לא מגן מפני אינפלציה. אז יש מחירה של האג"ח, כשכולם מוכרים מה קורה לתשואה שלו, עולה. ואז נפתח פער חדש בין התשואה של האג"ח השקלי לאג"ח הריאלי, שמה הוא מבטא? את שיווי המשקל החדש של האינפלציה. וזה מה שקורה כל הזמן בשוק, אוקיי? אז לפי זה גוזרים את ציפיות האינפלציה משוק איגרות החוב. אז איך גוזרים אותם? לוקחים את התשואה הנומינלית של האג"ח השקלי, לוקחים את התשואה הריאלית של האג"ח הצמוד, ומחשבים לפי נוסחת פישר, מחלצים את שיעור האינפלציה, וזה נותן לנו את ציפיות האינפלציה משוק איגרות החוב. בסדר? אז זה היה השלמה למה שלימדתי על אג"ח צמוד ואג"ח שקלי בשיעור הקודם.